צהריים טובים, אנחנו נמשיך לתרגל בנושא תורת היחסות הפרטית. נתחיל עם השאלה הראשונה. שאלה 4-6. בתהליך רגיל של בעירה, זאת אומרת מדליקים אש, כן? אטומי פחמן שבוער, כן, מתרכבים עם מולקולות החמצן שבאוויר, כן? זאת אומרת, אטומי הפחמן שמסומנים כ-C, למשל קרבון, מתרכבים עם מולקולות חמצן, האוקסיג'ן, O2, כן? זאת אומרת, זה בעצם דו-חמצן, כן? קיימות מולקולות חמצן באוויר, וביחד נוצר הריאקציה הכימית הזאת בין הפחמן לדו-חמצן, יוצרת את הפחמן הדו-חמצני, CO2 המוכר לנו, והאנרגיה המשתחררת בתהליך הזה בצורת חום היא בשיעור 15 אלקטרון וולט, או 15 × 10⁻⁶ מיליון אלקטרון וולט. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לבטא את ה-15 אלקטרון וולט במונחים של MeV, כן, אז מחלקים במיליון כמובן, כי 1 MeV זה כמובן מיליון אלקטרון וולט, כן? ולכן 15 אלקטרון וולט זה בעצם 15 × 10⁻⁶, כן, MeV, כן? כמו שדוגמה, 1 גרם שווה ל 10⁻³ קילוגרם, כן, אותו דבר. 1 גרם שווה לאלפית הקילוגרם. אותו דבר גם פה, 15 EV שווה ל-15 × 10⁻⁶, 15 מיליוניות ה-MEV. כן, אז התהליך כולו, כן, הפחמן, הריאקציה של הפחמן עם מולקולות הדו-חמצן באוויר מולידות את הפחמן הדו-חמצני המוכר לנו, פלוס משתחררת אנרגיה בצורת חום שגודלה הוא 15 אלקטרון וולט, כן? זה בעצם 15 מיליוניות MeV, כן? חשב את ההפרש דלתא M בין המגיבים לתוצרים, כן, אתה, כן, פשוט דלתא M לחלק להם, דלתא M זה כמות המסה שהפכה לאנרגיה, לחלק לסך הכל המסה של המגיבים, כן, של הפחמן פלוס הדו חמצן, כן, לחשב את היחס הזה. זאת אומרת, קודם כל את ההפרש כמובן, את ההפרש בין התוצרים למגיבים, אבל תשימו לב שפה בעצם, כיוון שנתון לנו כמה אנרגיה השתחררה, אז את האנרגיה אפשר לבטא גם במונחים של מסה, אבל לכן לא צריך לעשות אפילו את ההפרש, אלא פשוט ה-15 אלקטרון וולט אפשר לבטא במונחים של מסה, וזה כבר הדלתא M שלנו יהיה, והיחס דלתא M לבין המסה המקורית, אז הדלתא M שנקבל, כן, בחלק הראשון, אנחנו נחלק את זה במסה המקורית, כן, זה בעצם המסה של ה-O2 פלוס המסה של הפחמן, שזה כבר דברים שהם נתונים לנו, הכל ביחידות מסה אטומיות, יהיו, וחשב כמה גרם חומר הופכים לאנרגיה ביצירת, חשב כמה גרם חומר הופכים לאנרגיה ביצירת טון אחד של פחמן דו-חמצני.
כן, הערה, המסה האטומית הממוצעת של החמצן זה כמעט 16 יחידות מסה אטומיות, או הוא בעצם חתום 5.9994 יחידות מסה אטומיות, כן, צריך לדייק. זה בעצם המסה האטומית של הפחמן. סליחה, טעיתי. זה המסה האטומית הממוצעת של החמצן כמובן, 15.9994 יחידות מסה אטומיות, והמסה האטומית הממוצעת של הפחמן לעומת זאת זה 12.011 יחידות מסה אטומיות. בסוגריים, המסה של רוב המסה של רוב אטומי הפחמן בטבע היא 12 יחידות מסה אטומיות, אולם יש אטומי פחמן שמסתם היא בסביבות 13 יחידות מסה אטומיות או 14 יחידות מסה אטומיות. כן, אז צריך לחשב את הפרש המסה דלתא M בין המגיבים לתוצרים, כן, בריאקציה הכימית הזאת שהפחמן מתרכב עם דו-חמצן שבאוויר ויוצר פחמן דו-חמצני ומשתחרר אנרגיה עם 15 אלקטרון וולט בצורה של חום. המסה של הפחמן הדו-חמצני זה CO2C, ראינו שהמסה הממוצעת של הפחמן זה 12.011 יחידות מסה אטומיות פלוס O2, זאת אומרת זה דו-חמצן, זה שני אטומי חמצן, כן, ועל פי הערה המסה של הממוצעת של אטום חמצן זה 15.9994 יחידות מסה אטומיות, אבל יש שני אטומי חמצן, אנחנו מכפילים בשתיים את ה 15.9994, ובסך הכל יוצא לנו שהמסה האטומית של הפחמן הדו-חמצני זה 44.01 יחידות מסה אטומיות, כן? כל במונחים של יחידות מסה אטומיות, כן? עכשיו אתם רוצים במדויק לדעת למה שווה נניח יחידת מסה אטומית, כן? יחידת מסה אטומית אחת זה בערך 1.66 כפול 10 במינוס 27 קילוגרם, זה מבחינת, כן, המסה, אבל אותה יחידת מסה אטומית שקולה, זאת אומרת אם אנחנו בעצם ניקח את ה 1.66 כפול 10 במינוס 27 קילוגרם, כן, את המסה הזאת, כן, ונהפוך אותה לאנרגיה, כן, נקבל אנרגיה בשיעור 931.5 מיליון אלקטרון וולט, כן. אז בסך הכל, כן, אנחנו יודעים, כן, שיש לנו שמשתחררת בתהליך הזה שפחמן מתרכב עם מולקולות הדו-חמצן שבאוויר, נוצר פחמן דו-חמצני ומשתחררת אנרגיה בצורת חום בשיעור 15 אלקטרון וולט. עכשיו כמה זה 15 אלקטרון וולט? אמרנו ש15 אלקטרון וולט זה 15 מיליוניות של MeV, כן? אז במקום 15 אנחנו כותבים, מכפילים את זה בעצם מחלקים במיליון, כן? כדי לקבל את 15 אלקטרון וולט במונחים של MeV, כן? כי מיליון אלקטרון וולט שווה ל-1 MeV, ולכן כדי לקבל את 15 אלקטרון וולט במונחים של MeV צריך כמובן לחלק במיליון או להכפיל ב-10 במינוס 6, כן? אותו דבר. כן, אז יש לנו סך הכל 15 מיליוניות
MEV שזה אנרגיה, כן. עכשיו אנחנו צריכים לחלק את זה ב-931.5, כן, MEV. מה זה בעצם? אז שאנחנו מחלקים ב-931.5, בעצם כאילו, אני אומר, יש לי סך הכל האנרגיה לחלק לכמות ה-MEV שיש לי ב-1U, שאני מחלק את סך הכל ה-MEV, סך הכל האנרגיה שלי, שזה 15 כפול 10 במינוס 6, שאני מחלק את זה בכמה MEV יש לי ב-1U, אני סך הכל מקבל את סך, כמות ה-U'ים שיש לי, כן? יש לי סך הכל 15 כפול 10 במינוס 6 MEV, שזה במונחים של אנרגיה. ואני מחלק את סך הכל האנרגיה שיש לי בכמות ה-MEV שיש ב-1U, אז אני מקבל סך הכל כמות ה-U'ים שיש לי באנרגיה הזאת. או במחות אני מקבל, כן, את הדלטה M שלי. זאת אומרת, זוהי כמות המסה, כן, שהפכה לאנרגיה. כן? זאת אומרת, אותה אנרגיה של 15 אלקטרון וולט, שאני מבטא את זה במונחים של מסה או יחידות מסה אטומיות, זה שווה בדיוק ל-1.61 כפול 10 במינוס 8 יחידות מסה אטומיות. כן? לכן, זה הדלטה M שלי, או במלאכות, זוהי כמות המסה שהפכה לאנרגיה. כן, אז אם אנחנו את כמות המסה שהפכה לאנרגיה, שזה 1.61 כפול 10 במינוס 8 יחידות מסה אטומיות, לחלק בסך הכל המסה של המגיבים, כן, המסה של הפחמן פלוס המסה של הדו-חמצן, אנחנו בעצם נקבל בעצם את אחוז, אנחנו 3.66 כפול 10 במינוס 10, זה אחוז המסה שהפך לאנרגיה. כי בסך הכל היה לנו מסה של 44.01 יחידות מסה אטומיות. מתוכם 1.61 כפול 10 במינוס 8 יחידות מסה אטומיות הפכו לאנרגיה. אז סך הכל אחוז המסה שהפך לאנרגיה זה משהו אפסי לחלוטין, זה 3.66 כפול 10 במינוס 10, כן? זה אחוז המסה שהפך לאנרגיה. כן, זאת אומרת, בעצם בכל התהליך הזה של שריפה, שמשהו שנשרף ונפלט פחמן דו-חמצני פלוס אנרגיה בצורה של חום, כן? אפשר לומר שכמות מסה אפסית, ממש כמות מסה אפסית של המגיבים בעצם הפכה לאנרגיה, כן? זה משהו שהוא ממש זניח לחלוטין, כן? 3.66 כפול 10 במינוס 10 אחוז של המסה המקורית הפכה לאנרגיה. יש לך, כן, 15 אלקטרון וולט, כן, שהוא בא לזה ביטוי בצורה של אנרגיה, אנרגיה טרמית, אנרגיה של חום. כן, זה שוב פעם, סך הכל המסה שנהפכה לאנרגיה לחלק לכמות המסה הכוללת של המגיבים, כן, שווה ל-3.66 כפול 10 מינוס 10, כן, זה אחוז המסה שהפכה לאנרגיה. כן, ועכשיו בשאלה בית שואלים, חשב כמה גרם חומר הופכים לאנרגיה ביצירת טון אחד של CO2. כן, אנחנו מקבלים טון אחד, התוצר שלנו זה טון אחד של פחמן דו-חמצני. השאלה, בקבלת טון אחד של פחמן דו-חמצני, כמה חומר, כן, הפך לאנרגיה. כן, אז הדלטה M שלי יהיה 1000 קילוגרם כפול אחוז
המסה שהופך לאנרגיה זה 3.66 כפול 10 מינוס 10, זה אחוז המסה שהופך לאנרגיה, שמכפילים את זה ב-1000, מקבלים 3.66 כפול 10 מינוס 7 קילוגרם, כן? או אם את הקילוגרם, אני רוצה להפוך לגרמים, אני מכפיל ב-1000, ואז אני מקבל 3.66 כפול 10 מינוס 7 כפול 10 בשלישית, זה 3.66 כפול 10 מינוס 4 גרם, זאת אומרת, יוצא ש... כן, משהו אפסי, זאת אומרת, זה בערך משהו כמו אלפית הגרם, כן, של החומר הפך לאנרגיה ביצירת טון אחד של פחמן דו-חמצני, כן? ביצירת טון אחד של פחמן דו-חמצני CO2 הופכים 3.66 כפול 10 במינוס 4 גרם, כן? או 0.366 מיליגרם, 0.366 אלפיות הגרם של חומר הופך לאנרגיה, כן? זאת אומרת זה משהו שהוא באמת אפסי, כן? לעומת מה שראינו אתמול בשאלה, כן? למעשה יצא לנו ששתי קילוגרם של אליום, כן? הופכים לאנרגיה ביצירת טון אחד של אליום, כן? זה שתי פרומים בתהליך של המיזוג הגרעיני, דיוטריום, הממן הכבד עם הפרוטון, רק שתי פרומיל בעצם של, זאת אומרת, שתי פרומיל של סך הכל התוצרים, או סך הכל המגיבים, כן, הופך לאנרגיה, זאת אומרת, ואז אם אנחנו לוקחים 1,000 קילוגרם של אליום, כן, שתי פרומיל מאלף זה כמובן 0.2% מאלף זה 2 קילוגרם, כן, 2 קילוגרם של אליום הפכו לאנרגיה, זה כמות אדירה בתהליך של המיזוג הגרעיני בין דיוטריום הממן הכבד לפרוטון. לעומת זאת פה, כן, מתוך 1,000 קילוגרם של פחמן דו-חמצני, רק 0.366 אלפיות מיליגרם, או 0.366 אלפיות הגרם, כן, של חומר הפכו לאנרגיה, זאת אומרת, זה משהו שהוא, כן, פרומיל אחד בערך, כן, פרומיל אחד של גרם, כן, של פחמן דו-חמצני הפך לאנרגיה, לעומת 2 קילוגרם של אליום שהופך לאנרגיה, מתי שאנחנו בעצם יוצרים 1,000 קילוגרם של אליום, 2 קילוגרם של אליום הופך לאנרגיה בתהליך המיזוג הגרעיני. כל מה זאת, בתהליך הבעירה, בתהליך השריפה, כן, שאם נוצרו 1,000 קילוגרם פחמן דו-חמצני, כן, רק משהו כמו אלפית הגרם של החומר פחמן דו-חמצני הפך לאנרגיה, זאת אומרת, זה משהו שהוא בערך בשבעה סדרי גודל יותר קטן, כן, אתה עושה 2 קילוגרם, כן, 2 קילוגרם שזה 2,000 גרם, כן, של אליום שהפך לאנרגיה, לעומת, כן, 0.366 אלפית הגרם, כן, זה משהו שהוא בסדר גודל של פי 7, כן, פחות, זאת אומרת פי 10 מיליון פחות חומר הופך לאנרגיה בתהליך הבעירה, כן, ויצירת הפחמן הדו-חמצני, כן, לעומת, כן, תהליך המיזוג הגרעיני שבו נוצרים 1,000 קילוגרם של אליום, מתוך האלף קילוגרם האלה בעצם, או במהלך יצירת האלף קילוגרם אליום, 2 קילוגרם של אליום הפך לאנרגיה, כן, אתם רואים, 2,000 גרם לעומת
0.366 על פי אותו גרם, כן? זאת אומרת פי 10 מיליון יותר חומר הופך לאנרגיה ביצירת 1000 קילוגרם הליום לעומת יצירת הפחמן דו-חמצני בתהליך בעירה, כן? בתהליך השריפה שבה עם אטומי הפחמן מתמזגים עם אטומי הדו-חמצן ומשתחרר אנרגיה בצורה של חום, כן? אז מכאן בעצם אתם מבינים את האופציה שבאמת גלומה בכל התהליכים האלה של המיזוג הגרעיני, שבו שני אטומים קלים מתמזגים לאטום יותר כבד, כן, שם משתחררת הכי הרבה אנרגיה, זה הדלטה M שלנו, או בתהליכים, כן, הפוכים, שבהם אטום של ממן כבד, אטום כבד, כן, אטום כבד כמו פלוטוניום וכולו וכולו, כן, מתפרק לשני יסודות כימיים קלים יותר, כן, אותו דלטה M, כן, אותה מסה של מסת הגרעין של הפלוטוניום שהיא יותר גדולה מהסכום של היסודות שנוצרו, היסודות היותר קלים, כן, זה הדלטה M שגם משתחרר בצורה של אנרגיה, אבל כאמור במיזוג הגרעיני, כן, כאשר שני אטומים קלים מתמזגים לאטום כבד יותר, כמו שני אטומי ממן שמתמזגים לאטום של הליום, שמה, כן, אנחנו מקבלים אנרגיה שהיא בסדר גודל של פי כמה מאות יותר מאשר בתהליך ההיתוך הגרעיני. זאת אומרת, בתהליך המיזוג הגרעיני, כן, הסדר גודל של האנרגיה הוא פי כמה מאות יותר גדול מאשר בתהליך ההיתוך הגרעיני. נעבור כעת לשאלה הבאה. שאלה 14. פוטון שהאנרגיה שלו היא בדיוק 2 ME C בריבוע, ME זה מסת האלקטרון, כן, שהיא בערך, אם אני לא טועה, משהו בסדר גודל של 10^-31 קילוגרם, כן, פוטון שיש לו אנרגיה בשיעור, אנרגיה קינטית, כן, אנרגיה כמובן, כמובן לאנרגיה קינטית, כן, בשיעור 2 MEC בריבוע הופך לאלקטרון ופוזיטרון, כן, זה התהליך שבו אנרגיה הופכת למסה, כן, ME זה מסת המנוחה של האלקטרון, הרי כי התהליך אינו יכול להתרחש בריק בגלל חוק שימור אתנה. קודם כל, מה אומר חוק שימור אתנה? חוק שימור אתנה אומר שסך הכל אתנה לפני ההפיכה של, של הפוטון לאלקטרון ופוזיטרון שווה לאתנה של המערכת לאחר ההפיכה שלהם לאלקטרון ופוזיטרון. זאת אומרת, סך הכל סכום אתנה של האלקטרון והפוזיטרון צריך להיות שווה לאתנה של הפוטון. כן, שוב פעם, סכום אתנה, סך הכל אתנה של הפוטון חייב להיות שווה לאתנה של האלקטרון פלוס אתנה של הפוזיטרון. זה חוק שימור אתנה. כן, אתנה, אם זה, אם מדובר בהתנגשות, אתנה לפני ההתנגשות של המערכת צריך להיות שווה לאתנה אחר ההתנגשות. פה זה לא התנגשות אלא מצב של בעצם זה בעצם ההפך מאיום, כן, מצב שבו אנרגיה הופכת למסה, כן, הסך הכל אתנה של הפוטון, כן, שזה בעצם אתנה שלו בעצם נובעת באנרגיה הקינטית שלו, שווה לאתנה של האלקטרון פלוס אתנה של הפוזיטרון כמובן. אבל הנקודה היא שבשאלה עצמה מה
מה שנתון שכל האנרגיה הקינטית שלו שהייתה שווה לשני MEC בריבוע הפכה למסה, כן, זה מסת הפוזיטרון ומסת האלקטרון, כן. אם כל האנרגיה שהייתה לו לפוטון הפכה למסה, זה אומר שהאלקטרון והפוזיטרון חייבים להימצא במנוחה, כן, כי כל האנרגיה שהייתה לפוטון הפכה למסה, כן. אבל דבר הזה סותר את חוק שימור אתנה, למה? מכיוון שלפני כן לפוטון היה אתנה שגודלו נתון בשאלה, שתי MEC בריבוע. אם לפני, אז על פי חוק שימור אתנה, כיוון שלפוטון היה אתנה, זאת אומרת, האנרגיה הקינטית שלו הייתה שני MEC בריבוע, שזה שונה מאפס, ME שונה מאפס, C שונה מאפס. לכן, סך הכל, הייתה לו אנרגיה קינטית בשיעור שני MEC בריבוע. מכאן אנחנו גוזרים שהאתנה של הפוטון היה E חלקי C. ו-E, אנרגיה קינטית, שונה מאפס, היא שווה לשני MEC בריבוע. אז E חלקי C שונה מאפס, אז אתנה לפני ההתנגשות, אתנה של הפוטון היה חיובי לפני שהוא הפך לאלקטרון ופוזיטרון, נכון? אז זה אומר שהאתנה הזה, כן, חייב, כן, לבוא לידי ביטוי בזה שאותו אתנה, כן, סך הכל אתנה של האלקטרון פלוס אתנה של הפוזיטרון חייב להיות שווה גם לשתי MEC בריבוע. אבל נתון שהכל הפך למסה, אם הכל הפך למסה, זה אומר שהאנרגיה הקינטית של האלקטרון והפוזיטרון היא אפס. זה סותר את חוק שימור אתנה, כי לפני כן לפוטון היה אתנה בשיעור E חלקי C, ו-E חלקי C זה שני MEC בריבוע לחלק ל-C זה שני MEC, כן? כן, אם ה-E שלי שווה לשני MEC בריבוע לחלק ל-C זה שני MEC, כן, זה התנה שהיה לפוטון, ואותו תנה חייב להיות שווה, חייב להיות קיים אצל האלקטרון והפוזיטרון, כן? זאת אומרת, התנה של האלקטרון פלוס התנה של הפוזיטרון חייב להיות גם שווה לשני MEC, כן? אתנה של המערכת לפני ההפיכה, לפני היצירה של האלקטרון והפוזיטרון היה אתנה חיובי כלשהו, לא אפס, לכן גם האלקטרון והפוזיטרון חייב להיות אתנה, על פי חוק שימור אתנה, כי זה בדיוק מה שאומר חוק שימור אתנה, כן? כן, התשובה, האלקטרון והפוזיטרון שנוצרו חייבים להימצא במנוחה, מכיוון שכל אנרגיית הפוטון הפכה למסה, זה נתון בשאלה, ולא נותר דבר לאנרגיה קינטית. אולם זה סותר את חוק שימור אתנה, משום שלשני החלקיקים אז יש אתנה אפס, כי שניהם במנוחה. ופירוש הדבר שהאתנה המקורי של הפוטון השווה לאנרגיה לחלק למהירות האור, פי שווה לחלקי C, כן, נעלם, כן. פשוט סותר את חוק שימור אתנה, כן, אתנה של הפוטון, כן, שווה לאנרגיה של השני MEC בריבוע לחלק למהירות שלו זה C, זה E חלקי C, וזה שונה מאפס, כמו שהיה לו אתנה, אנרגיה של קינטית של שני MEC בריבוע, זה משהו שהוא שונה מאפס, לחלק E חלקי C שווה לאתנה, כן, שני MEC בריבוע לחלק ל-C זה שני MEC, זה תנה חיובי כלשהו, כן, כי ME הוא חיובי ו-C חיובי, לכן שני MEC זה תנה חיובי כלשהו, וזה אמור להיות התנה לאחר יצירת אלקטרון, התנה של האלקטרון והפוזיטרון, כן, גם
התנע של האלקטרון פלוס התנע של הפוזיטרון חייב להיות שווה סך הכל לשני MEC. זה מה שאומר חוק שימור התנע. כן, עכשיו מי שיבוא וישאל אותי, תשמע, אולי זה נכון ש בעצם זה כן יש להם תנע אפס, אבל פשוט נניח כל אחד נע בכיוונים שונים וסך הכל יוצא שהתנע הוא אפס. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, כי כל האנרגיה הקינטית הפכה למסה. ברגע שכל האנרגיה הקינטית הפכה למסה, זה אומר שנוצר פוזיטרון ואלקטרון ששניהם במנוחה, הם לא יכולים לנוע בכיוונים מנוגדים, כי האנרגיה הקינטית של כל אחד ואחד מהם היא אפס, כי כל האנרגיה הקינטית הפכה למסה. זה אומר שהאלקטרון לא יכול להיות בתנועה מנוגדת מהפוזיטרון, כי שניהם במנוחה, לכן הם לא יכולים לנוע בכיוונים מנוגדים. כן, לכן זה אומר שסך הכל התנע שלהם חייב להיות תנע חיובי כלשהו. ובכל מקרה, בנוסף לך, כן, זאת אומרת שלא, לא, נתון שבעצם התנע לפני כן לא היה שווה אפס, התנע של הפוטון לא היה שווה לאפס, ולכן הוא לא יכול להיות אחרי יצירת האלקטרון והפוזיטרון להיות אפס. אם לפני יצירת האלקטרון והפוזיטרון התנע של הפוטון לא היה שווה לאפס, והוא לא היה שווה לאפס, כי הוא שווה לשני MEC בריבוע לחלק ל-C, זה שני MEC, זה מספר, זה גודל שהוא שונה מאפס, אז לא יכול להיות שאחרי יצירת האלקטרון והפוזיטרון שהתנע הכולל שלהם יהיה אפס, כי לפני כן התנע של הפוטון לא היה שווה אפס. כן, אז זה מה שאומר חוק שימור התנע, זאת אומרת שהתנע של הפוטון ששווה ל-E חלקי C, שזה מספר חיובי כלשהו, חייב להיות שווה לתנע של האלקטרון פלוס התנע של הפוזיטרון, והוא שונה מאפס. זאת אומרת שהם צריכים להיות בתנועה, לא רק שהם צריכים להיות בתנועה, גם התנע של האחד לא יכול לבטל את התנע של השני, במובן הזה שהם ינעו בכיוונים מנוגדים באותה מהירות. אז יוצא שהתנע שלהם יהיה אפס, אבל התנע לפני לא יהיה שווה אפס. התנע של הפוטון לא יהיה שווה אפס, ולכן גם התנע אחרי לא יכול להיות שווה אפס. כן? כן. אז אם, כן, כן, אם אנחנו נניח שכל האנרגיה של הפוטון הפכה למסה, זה סותר את חוק שימור התנע. למה? כי יוצא שהתנע של הפוטון שהיה שווה ל-E חלקי C, זה שני M, אפס C בריבוע לחלק ל-C, זה שני M, סליחה, שני ME, מסה של האלקטרון כפול C בריבוע לחלק ל-C, זה שני ME C. כן, התנע הזה שהוא תנע חיובי כלשהו, כן, כן, אם כל זה הפך למסה, זה אומר שאותו אלקטרון ופוזיטרון שניהם אינם בתנועה. זאת אומרת שהתנע ביצירת אלקטרון והפוזיטרון הוא אפס, ואם התנע הוא אפס, זה אומר שהתנע לפני שהיה שווה ל-E חלקי C, שזה מספר חיובי כלשהו, כן, פתאום נעלם. כן, התנע של הפוטון חייב להיות שווה לתנע של האלקטרון פלוס הפוזיטרון. כן, כן, אז מכיוון שלפוטון היה תנע ששווה ל-E חלקי C, שני ME C בריבוע לחלק ל-C, זה שני ME C, תנע חיובי כלשהו, זה אותו התנע חייב להיות גם לאלקטרון והפוזיטרון, ולא יכול לבטל אחד את השני, כי אז יצא שזה אפס. לא יכול להיות שהם גם נעים בכיוונים מנוגדים ובאותה מהירות. כן, אבל לא יכול להיות שבפוטון, כן, שבתהליך ההפוך מהתהליך של העיון, לא יכול להיות שכל האנרגיה הקינטית שלו תהפוך למסה, כן, כיוון שאז זה סותר את חוק שימור התנע, כי לפוטון היה תנע, כן, פיוטו קיים, היה לו תנע חיובי כלשהו, כן, ואם הכל נהפך
אם הכל נהפך במסה, כן, זה אומר שהאתנה של האלקטרון פלוס האתנה של הפוזיטרון הוא אפס, כי אין להם אנרגיה קינטית, כי הכל נהפך למסה. זה אומר שפתאום, כן, לפוטון היה אתנה, כן, עכשיו שנוצר אלקטרון ופוזיטרון אין להם אתנה. זה סותר את חוק שימור האתנה, כי זה אומר שהאתנה של הפוטון שהיה לפני כן שווה לשני MEC, מספר חיובי כלשהו, צריך להיות שווה לאתנה של האלקטרון פלוס אתנה של הפוזיטרון, זה מספר חיובי כלשהו. והם לא מבטאים אחד את השני, זה לא אפס. שני MEC זה לא אפס. ME זה מספר חיובי כלשהו, C זה מספר חיובי כלשהו, כפול 2, מספר חיובי כלשהו, ולכן לא רק שהם חייבים להיות בתנועה, אפילו לא, האתנה של האחד לא יכול לראות את האתנה של השני, כי אז יצא שהאתנה הכולל שלהם הוא אפס, והאתנה הכולל לפני צריך להיות שווה לאתנה הכולל אחרי. האתנה הכולל לפני היה חיובי, ולכן גם האתנה הכולל אחרי חייב להיות חיובי. לכן לא יכול להיות שכל האנרגיה הקינטית של הפוטון תהפוך בצורה טהורה למסה. כן, זה מה שסותר את חוק שימור האתנה, כי יצא שהאתנה המקורי של הפוטון שהיה שווה לשני MEC נעלם. כן, נכון, באמת הדבר הזה לא יכול להתרחש בריק, כן, כי זה סותר את חוק שימור האתנה. שוב פעם חוזר על התשובה, האלקטרון והפוזיטרון שנוצרו חייבים להימצא במנוחה. למה? מכיוון שכל אנרגיית הפוטון הפכה למסה, זה נתון. כל האנרגיה הפכה למסה ולא נותר דבר לאנרגיה קינטית. זה נתון בשאלה, שהכל הפך למסה. אולם זה סותר את חוק שימור האתנה, משום שלשני החלקיקים יש אתנה אפס, כן? לפוזיטרון ולאלקטרון יש אתנה אפס, הם במנוחה. ופירוש הדבר שהאתנה המקורי של הפוטון השווה ל-P שווה ל-E חלקי C נעלם, וכמובן זה סותר את חוק שימור האתנה, ולכן לא יכול להיות שכל האנרגיה של הפוטון תהפוך למסה, כן? אלא גם חייב להיות פה רכיב נוסף של אנרגיה קינטית כדי שחוק שימור האתנה יתקיים. כן, בזאת סיימנו עם השאלה הזאת. כן, נקווה שהבנתם. תודה רבה ושלום.